התחתן, הוא אומר לעצמו, האישה רצתה ילדים, הוא הרגיש נורא, מה, נורא רע עם זה, מה המטרה של כל זה? יוני. הוא היה מסכם. עכשיו שהוא יוכל להסתדר לבד. יוני. הוא היה מסכם. טוב. להתרסק אל תוך הקיר, לא כל כך בא לי, למרות שזה נראה לי הפתרון הכי מהיר. לא שיצא לי לבדוק, הקיר היה רחוק, אבל בתור פתרון למוצא אחרון זה נשמע לי אופטימלי, לפחות הרעיון. כך נעשה, לא התאפסתי למרות שדי חיפשתי ספר בנושא. לא שתפסתי פתאום פחד גיהנום, אבל בתור המסכן שהולך להיות שם כן, זה נשמע לי די נורמלי לפחות להתעניין. כיוון שהיום אני עוזב את המקום, זה נשמע לי מינימלי לפחות לומר שלום. חבל לי פתאום ללכת עוד היום, אבל בתור הלחוץ שמחכה לפיצוץ זה נשמע לי אידיאלי.